טוב, דבר ראשון בוקר טוב, תודה רבה שבאתם. שמי מורן שטארק, אני מנהל הסחר והתשלומים הבינלאומיים בבנק הבינלאומי. קצת היסטוריה ברשותכם כמעט על הבוקר. כאקט של מחאה ב-1773 הושלכו מספינות בריטיות בנמל בוסטון 342 ארגזי תה שיובאו בעסקת טרנזיט מסין למושבות ביבשת אמריקה. האירוע ידוע כמסיבת התה של בוסטון. שווי הסחורה העבודה היה 9,000 לירות סטרלינג, או במונחים של היום 1.7 מיליון דולר. סוג התה שעבד, שווי הסחורה, משקלה, כמות הארגזים שהושלכו, ידוע במדויק, מאחר והכל היה מפורט בשטר היה מטען ואלף דלת שליוו את הסחורה. עכשיו, עם כל הצער והשמחה שבדבר, מאז ועד היום לא הרבה השתנה. כפי שאתם יודעים, אלו שעוסקים בתחום, אנחנו עדיין חותמים ופותחים את אותם אלף דלדים, ועדיין חותמים על אותם שטרי מטען. עכשיו, אנחנו בבנק הבנו שאתם כלקוח כנראה רוצים קצת יותר הפניות מאשר איפה מיקומכם נמצא בהר הנייר. ובהתאם לזאת, אנחנו החלטנו שאנחנו מפתחים עבורכם One Stop Shop, מין מרכז סוג של עולר שוויצרי פיננסי, שיאפשר לכם לעשות את כל עסקאותיכם, עסקאות מטח, אשראי, סחר, תשלומים בינלאומיים ופקטורים במקום אחד וכמה שיותר קל ויעיל. עכשיו, ברור שכל זה חייב להתבסס, לפחות לנו זה ברור, שכל זה חייב להתבסס אחד על שירות עילאי, לא נשכח את השירות חשוב מאוד, ומן הסתם שטכנולוגיה מתקדמת חייבת לאפשר לנו לעשות את האלמנטים האלה באופן הכי יעיל והכי קצר ונוח שיכול להיות. בראש ובראשונה הקמנו עבורכם מרכז סחר חוץ. המרכז סחר חוץ ותשלומים בינלאומיים מאפשר לכם היום לנהל באופן אישי עם קשר ישיר ללקוח, שירות אישי בכל הקשור לאלף דלדים, גוביינות, ערבויות, מימונים, ניקיונות. אתם יכולים לעשות את זה ולהיות מלווים באופן אישי על ידינו, צוות מקצועי ברמות הכי גבוהות, שירות לדעתנו אחד הדברים היותר חשובים. מעבר לזאת, אי אפשר היום ללא טכנולוגיה, עמיתי פה פרסו מנעד רחב מאוד של אלמנטים שנדרשים בפונקציות דיגיטליות. כמובן שיש לנו את האתרים המתקדמים, מערכת תשלומים בינלאומיים מהנוחות והקלות שיש, ויכולתכם לבצע תשלומים בינלאומיים, להקים מוטבים באופן אישי, וזאת מהנוחות של המשרד וללא צורך בסניף. חשוב מאוד, הזמנים שלכם והזמנים שלנו, אתם לא צריכים להיות מוגבלים בגין הזמנים של הסניף. מעבר לזה, כמובן גם הצבנו בידיכם כלים מתקדמים לאשראים דוקומנטריים. שנית, אני לא בטוח בקשר לקהל מי מתעסק ומי לא, אבל בכל תחום של מסחר, איפשהו בסופו של דבר אנחנו מגיעים לתחום הפונקציונלי שצריך להוציא לפועל. ופה אפשר להוציא את זה בצורה מאוד דיגיטלית. מאידך, החלטנו שאנחנו לוקחים את זה צעד אחד קדימה. לקוחות באו ואמרו שהם רוצים לעשות את זה קל ויעיל מעבר לרק אינטרנט. פיתחנו ממשקי API, ושמעתי בחלק מההרצאות הקודמות שהוכחו הרבה על API'ים, יכולת להתממשק ישירות בתוך מערכותיכם כלקוחות, והיכולת שלכם לבצע את התשלומים ואת הפעולות ישירות לתוך מערכות הבנק, מבלי לעבור בנקודות אחרות כגון אינטרנט או סניף. הדבר הזה מבצע את זה באופן מאוד יעיל, בזמן אמת, יופי של טכנולוגיה, וניתן לבצע ולבסס על פיה המון המון דברים, ולתפור את זה באופן ייעודי ללקוח. עכשיו, מי מכם שמתעסק קצת עם תשלומים בינלאומיים יודע שתחום התשלומים הבינלאומיים לאחרונה, בשנים האחרונות, חווה המון מגבלות והמון אתגרים. בגין רגולציה בינלאומית, המון תשלומים מתעכבים, נעלמים, לא נעלמים במובן שלא יודעים איפה הם, יודעים חד משמעית איפה הם, הם פשוט מעוכבים לאורך השרשרת. קצת רקע מאחורי הקלעים, כפי שאתם רואים, ברגע ש... פונטר, לא רואים. אבל ברגע שרואים שיוצא תשלום מהבינלאומי, דרך אגב זה לא בהכרח מהבינלאומי, זה כל בנק בעולם. הפונקציה הזו באופן מפתיע ב-2019 נכונה לכל מוסד בנקאי היום בעולם. ברגע שיוצא תשלום מהבנק, אף אחד לא יודע איפה הוא. זה נשמע הזוי, אבל עובדתי. ברגע שאתם מבצעים את התשלום, התשלום יוצא לקורספונדנט בחו"ל, שיוצא לעוד קורספונדנט בחו"ל, לבנק מתווך, עד שהוא מגיע למוטב בפועל, אף אחד לא יודע איפה התשלום. עכשיו, מי מכם שנוכח לדעת שתשלומים יוצאים ונעלמים, לפעמים לוקחים ימים ושבועות עד שמאתרים איפה התשלום, מוצאים איזה פונקציה צריכה להיות מיותרת כדי, או להיפטר כדי שהתשלום באמת יצא לפועל, וכפי שאתם יודעים שהתשלומים והתקבולים אליכם, מן הסתם באים לגבות פעילות עסקית.
כולנו יודעים שזמן זה כסף. מה שעשינו בבינלאומי, ובבינלאומי... שומעים יותר טוב? יותר טוב, יופי. מה שאנחנו רואים, מה שביצענו בבינלאומי, הבינלאומי זה הבנק הראשון, ונכון למיטב ידיעתי, נכון להיום היחידי שמספק זאת ללקוחות היום, אנחנו מספקים את היכולת ללקוחות לבצע מעקב אחר תשלומים בזמן אמת, בכל זמן נתון. זאת אומרת שמהרגע שאתם כלקוח ביצעתם את התשלום, מצורף ללקוח tracking number כמו בחברות הקרייר, ואתם יכולים לבצע מעקב בזמן אמת אחר התשלום, מהרגע שהוא יוצא מחשבונכם עד הרגע שהוא נכנס לחשבון המוטב. לא משנה איפה בעולם. עכשיו, מעבר לזאת, אם הכל עובד כמו שצריך, הכל בסדר ותשלום בפוטנציה הגיע תוך 4 דקות לחשבון בצרפת, הבעיה נובעת כאשר ישנם עיכובים. וכפי שציינתי ממקודם, בעבר לא ידעו מתי יש עיכובים, איפה העיכוב עד שהספק היה מתחיל להתלונן, איפה הכסף. נכון היום בבינלאומי אנחנו יכולים לנטר בזמן אמת עיכוב, זאת אומרת שתוך מספר דקות אנחנו יודעים שהתשלום מתעכב, ולפעול במשותף איתכם או באופן עצמאי כדי לפתור את הסוגיה ולגרום לתשלום להגיע ליעדו. עכשיו מעבר לזו אנחנו גם מעדכנים אתכם בזמן אמת דרך אס-אמסים וערוצים ישירים שאומרים לכם, חברים, התשלום מתעכב, הבנק הבינלאומי מטפל. עכשיו מבחינתנו זו רמת יעילות מאוד מאוד גבוהה. אתם לא נדרשים לבצע כל פעולה נוספת, ואנחנו יוזמים בשבילכם וגורמים לעסקים שלכם להתקדם קדימה גם כשיש בעיות, וזה מאוד חשוב. עוד דוגמה לאיך הבינלאומי משתמש בטכנולוגיות מתקדמות ביותר כדי לגרום לעסקים לנוע קדימה יותר טוב, אנחנו חברנו לחברת פינטק מתקדמת פה בארץ, ופותחה פלטפורמה שמאפשרת העברת דוקומנטים באופן דיגיטלי לחלוטין. עכשיו, בתחום הסחר חוץ, מי מכם שמכיר, שחרור סחורה מבוצע על בסיס דוקומנטים פיזיים דיגיטליים, והדבר מסורבל להעברת דוקומנטים מחול, לבנק, לסניף, עד שהוא מגיע ללקוח, העברה למשלחים ושחרור סחורה בהתאם לזאת. ב-2019 אנחנו עדיין מסתמכים על חתיכות נייר. אנחנו החלטנו שאנחנו הולכים לשנות 500-600 שנה של היסטוריה, ונכון להיום כבר ביצענו פיילוט לייב עם לקוח ששחרר סחורה על בסיס דוקומנטים פיזיים. ישנם הסכמים עם חברות השילוח והספנות הגדולות בעולם, ונכון להיום דוקומנטים שמתקבלו בבינלאומי, לקוח יכול לקבל אותם באופן דיגיטלי על בסיס הפלטפורמה הזו, להעביר את זה לכל הגורמים הנוגעים לדבר לאורך השרשרת באופן דיגיטלי, ולסור לנמל לשחרר את הסחורה על בסיס דוקומנטים דיגיטליים לחלוטין. עכשיו זה תחום שפורץ דרך, אין שני לו בארץ בטוח, ויש מספר מועט מאוד של בנקים שיצרו את הממשקים האלה בעולם, וכמובן שאנחנו גם נמשיך להשתמש בכלים הללו כדי לתת לכם שירותים יותר מתקדמים בכל האפיקי השירות לאורך השירות שלכם הבנקאים. עכשיו, אנחנו מודיעים שישנם הרבה מאוד תהליכים בנקאיים שמצד אחד מסורבלים, לא זזים בקצב של העסקים, ספקתם פה על אי-קומרס וכולי, העולם נעשה יותר ויותר מהיר, וצריך לעשות הרבה יותר יעיל. אנחנו בבנק הבנו את זה, ואנחנו נעשה את המיטב כדי שכל התהליכים באשר הם עד להגעת היעד העסקי, למיצוי היעד העסקי, נעשה את הכל כדי שלא תסיימו את התהליך כמו ידידנו פה על הספסל. אנחנו פה בשבילכם, נשמח לשרת אתכם, יש לנו דוכן בחוץ, נשמח לענות על כל שאלות, ובאמת, נשמח לשתף. תודה רבה לכם.